בואו איתי לפנות כוורת של דבורים. טוב חברים, אז הפעם הזמינו אותי לשלומי. כמה זמן לא הייתי בשלומי? אנשים מתחילים לחזור הביתה לצפון, המשפחה היקרה חזרה הביתה ומצאה שהתנחלו להם במרפסת כוורת גדולה של דבורים. כמובן שהם לא יכלו ככה לנקות ולחזור הביתה, אז הם התקשרו לעמותה למגן דבורים אדום והם ביקשו שנבוא לעזור להם עם העניין הזה. אז הנה אני בבית בשלומי, עולה על הסולם וחותכת את החלות למעלה. זה אומנם בהילוך מהיר, אבל אני חותכת מאוד בזהירות. אוי, כאן עקצו אותי, אתם מבינים? אבל לא נורא, זה לא הייתה עקיצה רצינית. זו הייתה הזדמנות טובה לרדת מהסולם ולהתחיל להרכיב את החלות בזהירות. כמובן שנקראו לי הגומיות באמצע, לא נורא, לא נורא, הכל כבר היה מלא בדבש בשלב הזה. אבל הנה אנחנו נסדר. אפשר לראות איזה יופי, אני מכניסה את החלות לתוך הכוורת. בעצם אני מורידה את החלות מהגג, מסדרת אותם על מסגרות ומכניסה אותם לתוך כוורת שאני אוכל לקחת אותה. ועולה לעוד סיבוב, תמיד אפשר לפרק עוד איזה חתיכה מלמעלה. בזהירות ובסבלנות, צריך להפריד את הדבש בנפרד ואת הוולד, שזה בעצם התינוקות של הדבורים, אנחנו מפרידים בנפרד. את הדבש אני שמה להם למעלה, שיהיה להם אוכל, זה שלהם, ואת התינוקות אני מסדרת להם במסגרות ומכניסה לתוך הכוורת. בסדר? יכולים לראות שיש מעלי הרמה של דבורים, אבל הן היו מאוד רגועות ונעימות, ובאמת חוץ מהקיצה אחת שקיבלתי, בזה זה נגמר. כאן אני מנקה להם קצת את הגג, מורידה את כל השאריות. עכשיו אנחנו נכניס את כל מה שנשאר לתוך הכוורת, נסגור מלמעלה עם המאכלה שמלאה בדבש, זה דבש של הדבורים לחורף, וסיימנו. תודה רבה.